רב אחד גדול ציוני אמר ש לא צריך להתגייס לצבא כי זה לא צנוע ומתקלקלים. מה ההתייחסות אליו? א', אני יודע מי זה, אבל אין אף כמינה. על כל פנים, הוא טעה. קורה שטועים. אין אדם צדיק בארץ, אשר יעשה טוב לחטא. גם קורח טעה. גם חנניה בן עזור שהנביא אמת, טעה ונעשה נביא שקר. גם יוחנן כהן גדול 80 שנה טעה. אפילו הסנהדרין יכול לטעות, ואז הוא מביא פער העלם של ציבור. סנהדרין אמר זה כשר, וזה לא היה כשר, ורוב עם ישראל אכל. מאוד לא נעים, קורבן. אז הוא טעה, מה נעשה? לגופו של עניין, מה ההצעה? שלא נלך לצבא. אז לא יהיה צבא, אז כולנו נהרג, ובקבר זה צנוע. לגופו של עניין זה לא נכון. אנשים לא מתקלקלים בצבא. הם מתקלקלים כי הם מתקלקלים. כי יש להם ספקות באמונה וכולו. אם לא הולכים לצבא, גם היו מתקלקלים. בעבודה, במשפחה וכן הלאה. המשל הידוע של החפץ חיים, מדוע יש תלמיד ישיבה ויוצא מהישיבה מתקלקל. אבל הוא היה מלא תורה בישיבה. תשובה, משל בקוזק. 20 שנה, לא יודע כמה, בצבא. חייל מעולה, סמל המשמעת. יוצא לפנסיה, מבלה שירית ימיו בבתי מרזח, בשתייה ובתגרות, עד שהמשטרה הצבאית עוצרת אותו. מה קרה לו? לא קרה לו כלום. גם כשהוא היה קוזק, הראש היה בבית המרזח. אלא שם המסגרת החזיקה אותו. המסגרת נפתחה, אז הוא נפל. זה הכל. לכן זה לא נכון שמתקלקלים בצבא. יכול להיות להפך. כיוון שצבא זה סדר ומשמעת, זה גם מחזק משמעת, תורה ומצוות. ולמה לא מתקלקלים בצבא? כי שומר מצווה לא ידע דבר רע. השבא, צבא זה מצווה, אז המצווה שומרת. אז למה האדם בצבא מתקלקל ועשת יפת תואר? שזה ודאי דבר לא טוב. זה במלחמת רשות. מלחמת רשות זה לא מצווה. למה התורה התירה מלחמת רשות? זה לא הנושא שלנו. אבל זה לא מלחמת מצווה. הוא מעשה בתלמיד חרדי שאמר לרבו, אני בצבא, יש שם בנות, מה לעשות? אמר לו, ואתה חושב שפעם לא היו בנות בצבא האויב נשות יפת תואר שבאו להכשיל? ויחזיקו מעמד, גם תחזיק מעמד. עד כאן, אשר, כן. חברתית, אתה שאדם יהיה למשוך אחריה, ואם כל החברים שלך חילונים, גם אם אתה היית לא צריך בישיבה, אולי זה יכול להשפיע
זה נכון, אומר הרמב״ם, שאדם מוקרן על ידי החברה. אבל, קודם אמרנו, שומר מצווה ליד עברה, מצווה שומרת. ב', זה לא שבצבא כולם חילוניים, יש גם דתיים. אחרת אסור לך לגור בירושלים, כי יש חילונים, אבל יש גם דתיים. שיתחבר עם הדתיים, ולא עם החילונים. ישיבות הסדר, כל המחלקה דתיים. אמנם יש ראשי ישיבות הסדר, אומרים אין צורך, מספיק 30%. השאר חילוניים, יש לו מסגרת 30%. אבל רוב ראשי ישיבות ההסדר לא מסכימים, יש מחלקות, כולן דתיים. שילך למחלקה, כולה דתית. שילך, איך קוראים לזה, נחלה חרדי, ועוד יחידות כאלה. זה שלא נתגייס, זה כבר מתחיל לחץ, ואז הצבא יהיה יותר צנוע, זה לא שלא נתגייס, כל הנמות... זאת אומרת שאם אף אחד לא יתגייס, זה ילחיץ את הצבא. ספק גדול. יעשה, לא יודע. אף על פי שפעם עשינו את זה, כי בחיל הים, היו תרגילים בים, חיילים וחיילות, אמרנו, אם אתם לא עושים את זה נפרד, אנחנו נגיד לתלמידים לא ללכת לחיל הים. אמרו, טוב, טוב, נסדר. אבל בסדר, יש עוד חילות חוץ מחיל הים. טוב. עכשיו שאלה חשובה. האם מותר לשבור איגלו לשתיים? זו שאלה מציאותית. איגלו, המכונה אצל הילדים שלוק, ובלא יודע איזה שפה איגלו. יש שלוק קטן, יש שלוק כפול. שוברים באמצע את השלוק. וכתוב על זה, לא להפריד בשבת. פסק מפורש, משולק. אני לא רואה סיבה לאסור. מה איסור? מחתך את השלוק, מותר לחתוך אוכל בשבת. אפילו ראיתי פה כמה רבנים, סכין ומזלג, וחתכו. גם בשבת. אלא מה, אתה חותך את הניילון. אבל זה כל אריזות המזון. מתירים לקרוא אריזות מזון. בתנאי שאתה לא עושה כלי. אבל פה אתה לא עושה כלי, אתה זורק את זה לפח. אף אחד לא עושה מזה כלום. אלא אתה מחתך. אסור לחתך, אסור לחתוך בשבת. אבל פה אתה לא חותך. חותך הכוונה לחתך לפי מידה. שהוא רוצה שיהיה בדיוק ככה. אבל פה לא אכפת לו קצת מגולה פה, קצת מגולה שם. אין בעיה. מחתך מזון, מחתך אריזה וכולו. הוא אוכל חצי, ואת החצי הוא משאיר במקפיד. אז מה אכפת? והוא הכין את החצי השני לפעם הבאה. הוא לא הכין, הוא כבר מוכן. לא, הוא לא היה חתוך. עכשיו הוא חתך אותו, הוא עשה אותו כלי לפעם הבאה. אבל השלוק לא אכפת לו אם הוא שלם או לא שלם. זה אותו שלוק. אבל הילד אכפת, עכשיו הוא מוכן לאכילה. לא, יש גם דיון. יש שני ילדים. אז חותרים את השלוק. אז יוצא שאני מכין לילד השני. אז זה מיד, אבל זה לא. בעיה שלישית, מרסק את הברד. כשאתה שובר, זה מרסק. זה לא מרסק, וגם אם זה מרסק, זה דבר שלא מתכוון. יש לפעמים אדם רוצה
למשוך את השלוק החוצה. בשביל זה הוא מרסה קצת. זה כבר שיר. מה יש עוד? מחתך את הכתוב. או, זה בעיה, אבל אוכל מותר לחתוך עוגה שיהיה כתוב משהו. שאומרים בין האותיות. וגם אריזות של מזון. יש הרבה אריזות שכתוב עליהם משהו, ואומרים שמותר, כי זה מקלקל בשבת, ובשביל מזון. מותר לשבור את החבית כדי להוציא יין, וכן הלאה. סוגיה של מוסתקי, החבית. בקיצור, לא מצאתי סיבה מספקת לאסור, חוץ מזה שזה לא בריא. ביום חול אפשר לאכול לא בריא, אבל בשבת... קיצור, קשה למצוא נימוק לאסור. האריזות רגילות של מזון עם אותיות. מה? האריזות רגילות של מזון עם אותיות. מתחילה כן צריך להשתדל, לא לקרוא. צריך להשתדל, אבל מותר גם שזה נקרא. לא תמיד אפשר. זו שאלה יותר מציאותית מהשאלה הקודמת עם הצבא. כידוע, יש שאלות חשובות. בלי שום השלכה מעשית, יש שאלות לא חשובות עם השלכה מעשית גדולה, כבואר במאמרי הראייה, במאמר צלמים, זה המאמר השני. כן, בקשר לשאלה הראשונה, מי שיודע בעצמו שהוא נמצא בישיבה והוא חושב על בית המרזח, אבל הוא יודע שהמסגרת הישיבתית היא מצליחה שבפועל הוא לא יגיע לבית המרזח, הוא מתגבר. הוא באמת אולי שלא יתגייס. שיצא ליחידה שכולם ירא שמיים. יפה מאוד. פעם תלמיד הלך לצבא. אמר, הייתי בצבא. למדתי חריצות, רצינות. עכשיו אני לומד יותר טוב. אולי ילך עוד שנה לצבא, לא יגיד גם את זה. מספיק. כן? האם להתקלקל זה סיבה לא לגייס? אם? האם להתקלקל בצבא זה סיבה לא לגייס? אם אתה רואה אישה טובה עד בנער ויודע שהוא יחתך לזה, סיבה לא להציל אותה? אם הוא מסיד אישה מהנער, זה לא שכל היום וכל הלילה הוא מציל. אם הוא יודע שזה מה שיקרה, הוא היה פטור מלהציל אותה? ברור שלא. ודאי שהוא חייב להציל אותה. זה בעיה. קלקול זה לא... מתקלקל בצבא זה לא סיבה לא לגייס. כן, אבל זה לא... לא בטוח שהוא יתקלקל בדבר הזה. אבל מי שנמצא במסגרת יומם ולילה, מסגרת חברתית, אנחנו מבינים את זה. מה? 100% הוא מתקלקל. מותר לא לגייס? אז אמרנו, שילך ליחידה נפרדת. ואין דבר. אין דבר כזה. יכול להיות כי לא עושים מצווה על ידי עבירה. אבל אם כולם יגידו ככה, אז ניגמר. אז זה לא יכול להיות. אחד יסתדר בלעדו. איך שירים זה בנות האולפנה. איך שירים משפיעים על הנפש, והאם זה קשור למי ששר אותם. ודאי ששיר משפיע על הנפש, כי השיר מרגש. אם הוא לא מרגש, הוא לא מעניין אף אחד. אז יש שלושה תנאים. תנאי ראשון, מילים קשרות, ולא פריסות. כמבואר ברמב״ם, פרקי אבות, לא מצאתי לגוף טוב משתיקה. נו בוודאי, מה החידוש?
ואחי, אני אשתוק כל הזמן. כל ימי גדלתי בן החכמים. אז הוא אומר, יש חמישה סוגי דיבורים. יש דיבור עבירה. לא צריך לדעת מחכמים שיש לשתוק. יש דיבור מגונה. זה לא עבירה, זה מגונה. אתה אומר שטויות. לא צריך חכמים. יש דיבור של מצווה. ודאי, צריך לומר קריאת שמע. יש בי דיבור משובח. או מצווה ללכת לצבא. יש דיבור באמצע. ניטרלי. על זה נאמר, גדלתי בין החכמים, שגם חכמים, דיבור שהוא סתמי, ממעטים בו. אחר כך הוא אומר אותו דבר שירים. יש חושבים ששיר בערבית הוא לא שווה, ושיר בעברית הוא שווה. מה זה קשור? תלוי במילים. כמו הדיבור, המילים. לכן שיר עם מילים לא נקיות, או עם רמזים, עם תוכן סמוי, לא נקי, מסר סמוי, אי אפשר. תנאי שני, רמב״ם, איגרת לחכמי ארם צובה. המנגינה. המנגינה פועלת. לטובה, לרעה. צריך מנגינה עדינה, לא מנגינה גסה. מה זה מנגינה גסה? ג'אז, בלוז, ניו אורלינס, אסיד, טרנס. אלה מנגינות גסות שבאו מעובדי עבודה זרה באפריקה, שהאמריקאים גנבו אותם משם. לא את המגניות גנבו, את הכושים גנבו, עשו אותם עבדים. והם הביאו מנגינה. תנאי שלישי, זמר כשר. זמר זה לא נגר. זמר זה אדם, זה קצת מחנך כזה. אדם שמשפיע. צריך להיות קשר. יום אחד הייתי בכותל, התרגשות. אמרתי, מה קרה? הנה הוא. ומי זה הוא? הוא לא. הזמר הגדול מאמריקה, התרגשים. אתם מתרגשים עם את האדם שאנס קטינות? אתם לגמרי נורמליים? מזה אפשר להתרגש. מילים קשרות, מנגינה קשרה, זמר קשר. אלה מתנאים. איך אני יודע אם המנגינה כשרה או לא? שלוש שיטות. א', שואלים מוזיקולוג. ב', מסתכלים בקליפ. זה ביוטיוב עם ליווי חזותי. מה התמונות? תנאי שלישי, תנועות הגוף של הבן אדם. אם הבן אדם שומע מוזיקה עושה, אתה מבין שזה מציס אותו מבפנים. תסתכל, תנועות הגוף. יש מנגינה שמורד גבורה, קדושה, עדינות, וכל וכל. יש שירי מלחמה, פום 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 פום. יש שירי אהבה. הבחורה לא מצליחה להחליט אם היא מתחתנת איתו או לא. הוא בא לבית שלה תחת הוורנדה עם גיטרה. הוא מנגן לה, זורקת לו פרח, ולמחרת סימן טוב ומזל. אז זה מנגינה שמעוררת אהבה. כל מנגינה מעוררת רגש. ואם היא לא מעוררת אף רגש, אף אחד לא רוצה אותה. שוט
הקרח של רומי, שהוא היה מתגנב בכנסייה הנוצרית, שומע את המנגינות של הנוצרים ומלחים אותם בחזנות. הוא אומר, למה? כי אלה מנגינות מודרניות שתופסות את הלבבות, לכן הוא מכניס אותם בחזנות. אבל כל גדולי ישראל היכו על קודקודו ואחורים לו, חפרו לו סוללה ולא הסכימו עם הפסק הזה. זה כבר מוגזם הדבר הזה. זהו, לכן צריך לראות מה המנגינה פועלת על האדם. מעניין. כן. שירי אהבה כשרים? מה? שירי אהבה כשרים, שירי אהבה או כשרים? תראה, תלוי מה זה שירי אהבה. אם אדם שר, מצווה גדולה להתחתן, אבל כתוב שמי ששר פסוק של שיר השירים, התורה חוגרת שק ואומרת, עשאוני בניך ככינור לנגן בו. כלומר, הוא מתכוון לשיר השירים, לא לפי הסוד והדרש והרמז, אלא לפי הפשט. אז זה אדם מגעיל. מה לפי הפשט? אין לזה פשט. אין לשיר השירים פשט. נקודה. וזה מה שהוא שר, אז משתיקים אותו. לא משנה למה משתיקים אותו. תורה חוגרת שק. מובא במשנה ברורה סימן תו קוף סמך. זה הסעיף. זכר לחורבן, אסור לשיר, כן לשיר. הוא מזכיר את זה. לכן גם שירים שאדם לא יודע מה זה שיר אהבה. שר לאהובתי. הוא בבית רוצה לשיר שירים לאשתו. אין בעיה. אבל סתם כך. זה השאלות של הסוערים בתיכון. מה יותר גרוע? הם אוהבים שאלות כאלה. שירי אהבה או שירת נשים? מה יותר גרוע? שירת נשים או ללכת בלי כיפה? מה יותר גרוע? ללכת בלי כיפה או לא לעלות לארץ? תשובה פשוטה. אפשר גם להיות נורמלי. בסדר. כן. אם המנגינה, אם זה רק מנגינה, תראה. מלחין הוא לא קשר. גם גוי ששומע שיבת מצוות בני נוח. אני לא מכיר אישית את מוסר. לא יודע מה הוא עשה, מה הוא לא עשה, לא יודע. עכשיו, יש עוד מעלה, שאגב, שצר זמר כשר, הוא מעלה את השאלה הזאת בשו"ת אגרות משה, וגם בשו"ת משנה הלכות. באגרות משה הוא מעלה את השאלה, בשו"ת משנה הלכות, הוא אוסר את הדבר הזה. הרב פיינשטיין הזכיר, ספר תורה שכתבו מין יישרף. ספר תורה כשר לחלוטין, יותר כתב יותר יפה מאביתר, זה לא יכול להיות, אבל תיאורטי. יישרף, כי אתה נותן מעמד לבן אדם הזה. אבל מנגינה של מוצרט, אף אחד לא יודע שזה ממוצרט, הוא לא יודע מי זה מוצרט. והמוזיקה הקלאסית היא דווקא עדינה. לכן, אפשר להקל בזה. מה מה לגבי הנגן שמנגן את היצירה? אותו דבר, הנגן הוא כמו רם. הוא לא רם שכלי, הוא רם
רגשי. הוא לא יחנך אותי, הרם הזה. הוא יבוא לפה, הנגן, והוא אדם מקולקל, ואני מתענג בו. אני נותן לו מעמד. הנה, אין לו שום מעמד. בית, אני מושפע לא רק על ידי משהו מנגן, אלא גם על אישיותו, לאישיותו. אסור ללמוד מפי רב שאינו הגון. אפילו מלמד דברים טובים. דברים לא טובים, אין שאלה. כי ההשפעה האישיותית שלו גוברת על התוכן הנלמד. מה? אם יודעים מי הנגן, אם לא יודעים מי הנגן, איפה שלא יודעים? יש שם, בטייפ. ומישהו אחר יודע שזה מישהו דפוק. הוא מכניס נשמתו בניגון. הוא מכניס נשמתו בנגינה. ונשמתו היא פגומה. ככה זה. אדם ביצירה אומנותית הוא מכניס את עצמו. ולכן כתוב בספר אורות שהסופרים צריך להיות לאנשי קודש, ומי שניגן בבית המקדש, הלוויים, היו משוררים ושוערים. עד גיל 30 הוא מתכונן בקדושה ובטהרה, ולא כל אחד. מה? להתייחס לנשמתו נכנס בשם אומר, זה גדר הלכתי, למילים אני מבין, כי יש כאן, זה השפעה תודעתית, של מירור, כמו שנקרא מירור בדברים. אתה רוצה מקור הלכתי. הרב אמר, נשמתו נכנסת בזה, אבל מבין. לא, זה לא מקור הלכתי. מקור הלכתי. זה פסיקה הלכתית, מה שאתה אומר? לא, זה הסבר של ההלכה. ההלכה היא שלא. ספר תורה שכתבו מין, לא. שוט אגרות משה, פשוט אגרות משה מדבר על זמר, ירא שמיים, שמנגן שירי קודש, יש לו הצלחה רבה, אבל, לא אגיד את השם, מי שיודע במי מדובר יודע, מי שלא יודע, לא נדבר. פשוט משנה הלכות, הוא עושה. עכשיו, כמו ספר תורה של כתב אומין, עכשיו אנחנו מסבירים, אנחנו לא פוסקים על פי ההסבר. על פי ההסבר אנחנו עוזרים להבין את הפסק. שמשהו ממנו נכנס שם. יכול להיות גם מוצרט. מוצרט כותב, נכתב, אני בשירותים לוקח צועה ואוכל אותה. ככה הוא כותב לבדודה שלו. וזה לא היה נכון, אבל הוא חשב שזה גזעי לכתוב לדברים כאלה. מה זה פה? מחמיר על עבודת הפאור. כי עבודת הפאור לא חייבים לאכול. והוא אוכל. היה אחד שלח עם החמר, גוי. אמר החמר, יש פה עבודת הפאור. אני יכול להיכנס 10 דקות? בבקשה, נכנס, אמר היהודי, מעניין, נראה מה קורה שם, נכנס, עשה צרכיו, לקח, מרח על הפנים של הפאור, אמר הגוי, מידת חסידות, מחמיר, הוא מחמיר. אבל אם הוא מהדרין, מוצר, מהדרין מן המהדרין, אמנם הוא לא אוכל את הצוע, רק מדבר. בסדר, זה כבר מדרגה. טוב, אני לא יודע. זה בדיחות שלהם. וזה למה מותר לשמוע מוצרט? אם נתפס בהשפעה משמעתית. כי אני לא מכיר אותו. מה שהוא כותב, אומר דברים כאלה, זה אדם נידון על פי רובו. לא שמעתי שהוא אדם מושחת. לא יודע, אני לא מכיר אותו. מעדיף חומש רש"י מאשר ללמוד על מוצרט. עמדאוס מוצרט, עם המבטא הנכון. הרב, יש היום הרבה מאוד זמרים
שהזמרים עצמם הם כשרים, והם האלה שמלחינים את הלחנים, אבל הנגנים שלהם... אז זה גם לא טוב. כי גם הנגן הוא מכניס את עצמו. לפעמים אני רואה אירוע של אנשים, ירא שמיים, יש שם נגן בלי כיפה, יש שם נגן עם שיער קילומטר מבלי כיפה. מה זה פה, הדבר הזה? אפשר לחשוב שאין אצלנו מי שיודע לנגן? לא, זה משונה. זה מין השתעבדות לאומנות, למוזיקה. אז במשך כל הדורות, חכמים הסתייגו מאומנות. לא עסקו במוזיקה, לא הלחינו, ולא לא פיסול, לא ציור, לא, לא, לא. אמרו, זה מסובך מדי הדברים האלה, כדי לצאת מזה נקי. ספרות על הגבול, אבל בשביל גם ספרות יפה, כמעט לא הייתה. אז הרמח"ל הוא כתב כזה מחזה תיאטרון, מגדלוז. בסדר, הרמח"ל. רבי יהודה לוי, רבי שומעין גבירול, שירת חול. בסדר, זה אנשים עליונים קדושים. החול שלהם הוא קודש. אבל אם לא, לא רצו, זה... זה מחליק, כל זה. עד כאן. זמר חרדי שלא הולך לצבא. זמר חרדי שלא הולך לצבא. גדולה. נכון. אנחנו אומרים שזמר שכן הולך לצבא, והוא שומר שבת וכשרות, אבל הוא לא מאה, אבל הם גם לא מאה. השאלה ידועה, של התיכוניסט. למי אנחנו יותר קרובים? לחרדי או לחילוני ציוני? תשובה א', אפשר להיות נורמלי. תשובה ב', שהרב ציודה, הוא לא רוצה לענות. צריך לאהוב את כל כלל ישראל. תשובה ג', אנחנו והחרדים, יש לנו אותה מטרה. הקודש. המחלוקת היא בדרך. חילוניים זה לא אותה מטרה. אני מדבר על המטרה הסמויה בגנזי הנשמה. בפועל זה לא אותה מטרה. יוצא שזה יותר רחוק. חבר אני לכל אשר יראוך. לכן אפשר להזמין פה רב חרדי לתת שיעור. אבל אי אפשר להזמין אדם חילוני לתת שיעור. גם אם הוא לא יודע מה, גיבור לאומי. אם זה ראש הממשלה, זה משהו אחר, זה מדין מלך, או הרמטכ"ל, לא יודע. זה לא בגלל אישיותו, זה בגלל הכתר שיש לו על הראש. אז אם לוחצים, ודאי, אנחנו יותר קרובים לחרדים, אף על פי שהם טועים, שהם לא הולכים לצבא. זאת הייתה השאלה הבאה. מה צריך להיות היחס שלנו לרבנים שלדעתנו הם טועים? איזה נביאה זה. האם צריך לגייס חרדים בכפייה? טוב, זה כל זה כבר דיברנו. דיברנו לגייס חרדים בכפייה? עוד לא? טוב, פעם הבאה. בינתיים אל תגייסו אף חרדי בכפייה.